בפרשת השבוע יש לנו נושא מאוד עמוק, והוא נושא הכבוד. כבוד זה לא דבר פשוט. מצד אחד הנשמה נקראת כבוד, מצד שני הכבוד יכול להרסני ביותר, הקנאה והקרבה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. איפה עמת המידה הנכונה? בגלל שהשאלה היא שכשאל פרשת השבוע שאל אותנו בשמזה מלרבך שיש כאן כאילו סתירה פנימית. משה רבינו כתוב עליו בתורה, ובמין הרי בתורה כל מילה וכל תק חלילה, שמשה רבינו ודאי לא יפקפק בשום דבר. הנה כתוב במשה, האיש ענב מכל אדם המשה בפני אדמה. כיצד יישאר ענב בפני אדמה, אם מאמין בזה? אני רוצה לספר לכם סיפור ששמעתי זה גם כן מרבותיי. נדמה לי זה, אני לא זוכר אם זה מרב שמוזה מרב חיים שמולביץ. הסיפור כך. נדמה לי זה הפשוטם. קוויגר היה ידוע כענב ביותר. פעם אחת הוא רצה להפסיק להיות רב, הוא החליט שכבר הוא זכה את זה. הוא ראה מודעה בעיתון שמחפשים שמש לבית הכנסת. הוא הציג מיד מהמודעה הזאת. לא היה אצלו שום ספק שיכול גם להיות שמש, לא רק רב גדול של עם ישראל, אלא גם שמש פשוט. כמובן לא לקחו אותו, אבל הוא לא מצידו, לא היה אכפת לו להיות שמש. והנה קורה עוד יותר. הוא ורבי יעקב מליסה, לבעל נתיבות המשפט, חוות דעת ועוד הרבה ספרים חשובים, בשבת מתארחים באיזה עיר, לא יודע את הסיבה שהם היו שם, אבל שניהם, שני הרבים, אחד מליסה ואחד מפוזנה, נפגשים באיזה עיר. אנשים חוגגים את החג הגדול, ששני גדולי עולם יבואו לשבות אצלם, יוצאים לקראתם ומוצאים את הסוסים מהעגלה ומושכים את העגלה לכבוד להראות כמה חביב עליהם כבוד התורה. הפקיבגר עושה חשבונו, יש הזדמנות לכבד את רבי יעקב. יורד גם הוא למשוך. רבי יעקב יורד למשוך בכבוד רב עקיבא. כשבאים מהירה, רואים שהעגלה ריקה וכולם מושכים אותה. והגיע שבת, היה בעיה גדולה למי לתת את העלייה המכובדת יותר. החליטו שהפקיבא איגר יקבל את העלייה הגדולה. רק קראו לו, יעלה, מורינו רבינו הרב הגאון, יעלה רב עקיבא, הוא נפל מצלף. ניסו להשיב את רוחו לעזור, עד שרבי יעקב מליסה יודע מה לעשות, הניחו לי. רבי עקיבא אומר לו, לא בגלל שאתה יותר חשוב ממני, אלא העיר שאתה מכהן בפוזנה יותר חשובה מליסה, לכן נתנו לך את העלייה, זה עיר אותו. זה נתן את ההרגשה הנכונה בדבר. הנה, קורה הפוך. היה דין תורה, שעה שלויתה, שעה שלויתה, היה לו זכויות מיוחדות. כיוון שפעם מי שיודע מה זה להדפיס, היה עם פיצטה, כל אותו. זה מיליוני אותיות יש בשס. יש חרם שלא ידפיס על מישהו אחר, בגלל שהוא לא יפסיד. בא וילנה לעולם ורוצה להדפיס. הם טוענים, יש לי זכויות. הם אומרים, לא, אתם כבר מכרתם את הכל. הם אומרים, לא, יש לנו עדיין שסים בבית. אבל בסדר, אנחנו מוכנים לרכוש אותם. היה דין תורה לפני רב קיבגר, הוא פסק את זה לא. היה שם במשפחה, והיו כאלה שהם טענו, שרב שלמה איגר הוא שגרם כאן הפסק נגדם. השמיים הגיעו מיידית. אחד הפועלים הרוסים שבמפעל התאבד בתוך המפעל, המשטרה הרוסית התעללה בהם, והבעל הבית היה צריך לעבור בין שורות שוטרים שהרביצו מכות רצח. נפלה לו הכיפה והוא התכופף להרים אותה, לא רצה להמשיך לספק את הרבה. בא רב עקיבא איגר ואמרו לו, רב עקיבא תמחל לנו, כי כבוד התורה שלנו צריך לומר, כבוד התורה זה אני. איך יכול להיות? אותו אדם שמתעלב כשנותנים לכבוד שלפי דעתו לא מגיע לו. הוא אומר, לא, כבוד התורה זה אני. איך זה יכול להיות? אותו דבר יש לנו בגמרא סיפור גם כן, אותו דבר. לא לפי הסבר הגר"א, לפי המאירי. ומה כתוב ככה? במסכת סוטה, מי שמת רבי, בטלה ענבה. קם רבי יוסף ואומר, אל תגיד שאין ענבים, אני עוד נמצא, העיקר לא, אני נמצא. הרמית, זאת אומרת, העיקר לא, אני נמצא, זה הפשט הפשוט. בא הגאון מילה,
מצח שאחד החכמים, אני לא יודע בבית איזה מדרשים, אני לא מכיר את זה, אגב אומרים לה שיותר מפלגות פתוחות בלב הכל, מצא איזה אדם בשם ענה, הוא אמר שזה לזה התקבל. אבל לא כך פרשו אחרים, הם פרשו איקנה נמצא. אותו דבר תוספות מסביר, שהילל בא לשמחת בית השביבה וראה את כל הציבור הגדול, ואמר, אם אני כאן, הכל כאן. רש"י אומר, אני כאן, הכוונה בשמו של הקדוש ברוך הוא. אבל תוספות פשטות אומרת, לא ככה, אני כאן, הכל כאן, איך זה יכול להיות? אותו הילל שענב, שאי אפשר לגרום לו שום הקפדה, הוא אומר, אם אני כאן, הכל כאן. אותו דבר יש פה בשאלה. משה רבינו מאמין שהוא ענב מכל אדם, והוא נשאר ענב מכל אדם. הכיצד? מראינו רבינו רב חיים שמולי ויצאיה מדבר תמיד על כבוד עצמי. כמה חשוב הכבוד, שאדם ידע לשמוע את הכבוד שלה. הולכים גם בהר סיני, סמל הענבה, אבל לא בעמק, אלא על הר. למה לא? שולף לתמס או בחודש הרים. היה מכאן שאדם צריך גם כן לשמור היום על כבוד, לא בעמק. אין בפנים את הכבוד בכלל. כמו שיש חז"ל שאומרים, כל פעם אתה מתחם צריך לשמינית שבשמינית. יש עניין של הערכה עצמית, איך זה יכול להיות. האדם שאומר בשבילי נברא העולם, יש איזה שני משמעות, בשבילי נברא העולם אומר רש"י האחריות שלי. אחד אומר בשבילי נברא העולם באמת כפשוטו, הכל צריך לי, הכוונה כך. אם אדם אומר מגיע לי, הוא נפגע כשפוגעים בכבודו, כי מגיע לו כבוד ולא נותנים לו. מציע את האדם מן העולם, זה קרה לשאול, קרה לקורח, קרה למרגלים, קרה להרבה מאוד אנשים. מי שאומר, אני, כמו לחשוב בין המנדב, שהוא קופץ לים, אני מרגיש חובה, אני צריך. יש הגדרה פשוטה, או מגיע לי, זה אסון. מוטל עליי, זה הדבר הגדול, זה שמע של אדם בקריאה כבוד, מה זה הדבר הגבוד. אז זו הנקודה העמוקה כאן, פרשת השבוע, הכבוד האמיתי של האדם, שהוא יודע, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, מוטל עליו, הוא שליחות שהקדוש ברוך הוא שלח אותו לעולם, כל אחד ואחד עם השליחות שלו, הוא יודע, בשבילי נברא העולם הכוונה. ואם אני אמלא את השליחות שלי, נוכל באמת להציל את העולם מבו. ולכן, הכבוד הוא כל כך חשוב. שחרב חיים היה מביא ראייה עצומה, נפלאה, מלכות שבת. כתוב שמה, שאין קוראים לאור הנר, בלילה שבת שמה יתה את הנר. אומרת הגמרא, אדם חשוב, מותר לו שלא ייגע במנורה. שאלת הגמרא, אדם חשוב, איך זה קרה לו? אתה השני, אבל שמה ביוסף, שדברי תורה, משים את סוכי הדיוט. רב חיים, תראו, העירת שמיים הגדולה שלו לא הועילה לו לספור של שבת. מה עזר לו? שמירת הכבוד. תראו כמה חשוב, האדם לשמור את הכבוד עצמו, כמו שהרמב"ם אומר, הרמב"ם מסביר את המשנה באבות, כתוב שם, אל תהיה רשע בפני עצמך, אל תחזיק את עצמך כפחות, כי אז לא תהיה פחות שלא תעשינו. זה מאוד חשוב שנשמור על הכבוד האמיתי של היהודי. וזה מה הכבוד האמיתי של היהודי, גאווה יהודית מה הכוונה? אנחנו החיים על העולם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תפקיד במעמד הר סיני, קיבלנו את התורה, אומר המדרש לא רק לעצמנו, לעולם כולו. את אותם ערכי מוסר שהקדוש ברוך הוא מסר דרך היהדות, מסר את זה לכל העולם כולו. דרך שבע מצוות בני נוח, שאנחנו חייבים ללמדם, לחנכם, וזה יסוד לכל שלמות האדם בעולם, צלם אלוקים. לכן הכבוד זה דבר גדול מאוד, אם יודעים מה הוא, איך להשתמש איתו. ולא, סכנה נורא. כל הבורח מכבוד, כבוד רודף אחריו. כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אומר החפץ חיים, זה בורח מכבוד, וזה הכבוד בורח ממנו. אז מה קורה? איפה יש, מה יש את הילד הזה? אומר, לא. הוא היום, זאת אומרת שהוא לא יכול להפסיק, אחרי החיים של האדם, יכול לקבל את הכבוד, נשאר לזה דורות. בצרים לדורות, דורות, חובץ נדיש לדורי דורות, מאמין לדורי דורות, בעל שם טוב לדורי דורות. כל אותם אנשים גדולים שברחו מן הכבוד, הכבוד יישאר לעולם נצח נצחים. אבל מי שרודף כבוד, הדברים מיד נשכחים. אחרי שמתים, נשכחים מיד. כל מיני אנשים מפורסמים, בזמנם
שמם כאילו הלך מקצה עולם הסופו, אבל אחרי תקופה ישכחו לגמרי.